אם אתם זוג ומתקשים להיכנס להיריון, הנה ארבעה נושאים שיועצת זוגית מבינה בהם ויכולה לעזור לכם. אחד, יועצת זוגית מכירה היטב בזכות ההכשרה שלה בקשיים והאתגרים בכניסה לפריון והסיבות אליהם. כך שבגלל שהיא מכירה לעומק את השינויים הרגשיים בעקבות הטיפולים, היא יכולה לתרום במתן כלים תקשורתיים בין בני הזוג בתקופה הלחוצה הזו, והיא מלחיצה ומאוד סוערת. 2. זיהוי בעיות פוריות מעוררות תחושת אשמה ביחסים בין בני הזוג ואפילו לאכזבה. יועצת זוגית מנרמלת, הופכת לנורמלי, את הפערים וההבדלים בתגובות בין בני הזוג לקשיים ולטיפול בפוריות, ואז היא עוזרת לזוג לתקשר טוב יותר ולהבין את נקודת המבט אחד של השני. 3. יועצת זוגית עוזרת להתמודד עם הפגיעה בדימוי העצמי בעקבות הטיפולים, עם התמודדות בחרדה, חוסר הוודאות, רגשות הקנאה והכעס כלפי האחרים שכן הצליחו, ועם סביבה ביקורתית. היא בעצם מעניקה לזוג את הכלים להתמודדות ביחד ולא בנפרד. בא לך להיות יועצת זוגית? בואי נדבר ונבחן התאמה.